להמלצה שלנו השבוע, התעמלות, כבר עשית? בוודאי. אבל לא התעמלות כמו זאת שאני הולך לספר לך עליה, התעמלות לפנים. לפנים, ממש, כן. זה מכתב, כך אומרים, זה לא רק לנשים, כך אומרים, ואני אומר לך שזה גם די מצחיק. שים לב. שלום, ברוכות הבאות לקורס המלא לאימון שרירי הפנים. מה אנחנו עושים? ברוכים הבאים לסוג של שיעור התעמלות. מה מפעילים עכשיו? את הגבות. זהו טרנד שהולך וצובר תאוצה לאחרונה במכוני כושר וסטודיואים. אני אהיה יותר יפה, יותר מתוחה, הכל יהיה במקום. המטרה לקצר את השרירים ולשמור על הנפח שלהם והעובי שלהם, ולראות יותר טוב. התרגול מבוסס על שיטה צרפתית הגורסת ששרירי הפנים הם ברי חיטוב כמו כל שריר אחר בגוף. אני עושה משהו טוב למען היופי שלי. וללחוץ, לשחרר. הובא לארץ על ידי טל ריינהרט, שגם הפיקה DVD להדרכה בבית. זה קיבוץ חזק. עכשיו עוברים הסנטר. במסגרת הסדנה המשונה אפשר למצוא תרגילים להפעלת הלחיים, על הפנים. להפעלת העיניים. איזה שריר אתה מפעיל עכשיו? פוקוס. ואפילו תרגול לעפעפיים. למה את מסתכלת עליי ככה? אחת. צריך לנסות כדי להבין. אז למה לא לנסות באמת? להבין ולשחרר. להבין, לשחרר. זה אולי נראה פשוט וקל. רק עיניים, תעלה מצח. סגור חזק. מעייף. ואם אין לכם כוח יכולת לעמוד במשימה הקשה, תוכלו כך סתם לעמוד מהצד ולהטריד את המתעמלים. אם עורך היו רואים אותך עכשיו... לקבץ, להסתכל על הקדמית, הפוקוס על הקדמית, תראי תראה כשתיים. איזה שריר. הנה, הלכתי, זהו. תגיד, מרזים מהספורט הזה? בפנים. תודה לך, גיא לרר, תודה.